שם מלח, מטבל במלח, פלפל שחור, פפריקה מתוקה, כמון, חווייג' למרק, אפשר להשתמש גם בקורקום מי שאוהב, ושום גבישי. אפשר להשתמש גם באבקת שום. עכשיו נוסיף שמן זית, ונערבב הכל. עכשיו ניקח תבנית שמתאימה לתנור, ואנחנו נסדר שניצלים המטובלים על התבנית. עכשיו אנחנו נסגור במכסה, ונשים אותו להשריה במקרר למשך שעתיים שלוש, ועדיף אפילו למשך לילה שלם. חברים, אחרי שלוש שעות, לוקח את השווארמה שלי שהשרינו. אני עוטף את זה בנייר כסף. אם יש לכם מכסה שהוא טוב לאפייה, אפשר להשתמש בו, אצלי המכסה מפלסטיק, אז אני לא אכניס אותו לתנור. אז אני אעטוף את זה בנייר כסף, ואני אכניס לאפייה של 20 דקות בתנור על 200 מעלות. אחרי 20 דקות אני אפתח את הנייר כסף, יוציא את הנוזלים שהצטברו בתוך הכלי אפייה, ואני אמשיך לאפייה נוספת של 20 דקות נוספות. זאת השווארמה שלנו, אני עכשיו אחתוך אותה לרצועות.